אז כמו שאמרנו, נבדוק את זה בשטח. נתחיל מזה ש בשרבול השמאלי, בשרבול הימני, סליחה, שמתי את החור לאגודל פה כדי לראות איך זה, ובימני שמתי, בשמאלי לא שמתי, סליחה. והסיבה לזה, רציתי לראות איך זה עם הכפפה או לא. לא מורגש מתחת לכפפה, אבל אממה, אני לקחתי שמאל, ואצלי שמאל כאן זה קצת צמוד, אז נראה לי שזה גם גרם קצת לארם פאמפ. אז שימו לב שזה לא צמוד לכם, זה יכול להיות שזה סיבה גם כן. עכשיו, מבחינה של, של שמאל, הכל בסדר, לא מרגיש שום דבר, אני אוריד את זה. אבל זה, לא יודע, לא יודע כמה זה אפילו תורם כל כך להחזיק את זה, זה נראה לי עניין של נוחות. כעקרון אפשר לוותר על זה אם אתם לא רוצים. מבחינת המיגון עצמו, אני חייב לציין, באמת, אני לא אומר את זה סתם, הוא לא מרגיש, אתה לא מרגיש כמו איזה רובוקופ או משהו כזה. אמנם, תראו איך זה יושב, זה קצת, נראה קצת שיש לי חזה מפותח, אבל מבחינת הכתפיים לא מרגיש כמו איזה רובוקופ, וברגע שאתה קצת מתחמם ואתה רוכב, הם הופכים להיות כמו ג'ל עליך, שזה מאוד מאוד נחמד, ממש, ממש ממש רכים ונוחים, תראו כאילו אני, הם ממש ממש רכים ונוחים, שזה מאוד מאוד כיף. אגב, האמת שאגב הפתיע אותי, לא זז בכלל, מזיעים מן הסתם, כי אתה מזיע תמיד, כאילו, במיוחד עם הלחות המטורפת והחום שיש לנו היום, היום זה, בוא נראה כמה עכשיו, 33 מעלות. מבחינת התזוזה של המיגון, לא זז בכלל, ממש אהבתי את זה, לא המרפיקים, לא הכתפיים, לא החזה ולא הגב, הכל נשאר במקום, שמבחינתי זה מעולה, אני שונא שמיגון זז שאני רוכב, מרגיש לא בטוח וגם, לא יודע, מציק כזה, אני אוהב שדברים במקום. אז בגלל זה גם לקחתי את המידה סכומות כמו שציינתי לפני כן. מבחינת אוויר, תזוז ממני צירה. אז הוא מעוברר, שנייה אחת, למה היא מציקה לי? תלכים מפה. קיצור, הוא מעוברר, הוא מעוברר לרמה ש... כן, אז הוא מעוברר, אבל צריך שיהיה גם ג'רזי מעוברר. כלומר, אם אתם לובשים איזה חולצה שהיא לא מעוברת, אז אתם חוסים את כל הפוטנציאל של העברור של החליפה הזאת. עכשיו, העברור של החליפה הזאת, תראו, כאילו... שתבינו איזה עברור זה. זה הבשר שלי מתחת, כן, הפעם זה לא זה, אבל תראו איזה עברור. אתם ממש רואים את הבשר מתחת. ממש ממש נחמד, מרגישים את זה גם. אתה מרגיש את האוויר ממש חודר פנימה ונותן לך קירור טוב. אז הניהול של הטמפרטורת גוף פה עם החליפה הזו היא מעולה. במרפקים זה המקום היחיד שקצת הרגשתי שאיפה שהמיגון עצמו, קצת מזיעים שם, אבל זה לא לרמה שזה... מפריע או משהו. זה הדבר היחיד ששמתי להם מבחינת האוויר, וגם פה יש פה חורים מאוד מאוד גדולים של אוויר, אני יכול להכניס את האצבע פנימה לתוך החור של המיגון, ובעצם, אז יש אוויר שחודר דרך המיגון, אבל מרפקים זה המקום היחיד ששמתי לב בחזה, לא שמתי לב לזה, כתפיים וגב גם כן לא. אני אוריד רגע את המיגון, את החולצה, שתבינו על מה אני מדבר. הנה, מעולה. טוב, הייתי תופס את זה לזקן, אבל זה כל כך חזק. אגב, מה אתם אומרים על הקוקו של הזקן? זה ככה שאני רוכב שלא יתפס בענפים. סליחה, אתם שומעים אותי חברים? בכל אופן, אז מה שאמרתי שהרבו של FXR היא מעובררת, אבל עדיין נזעתי, ועם כל דבר אתם תזיעו, אתם יוצאים לשטח, אתם מזיעים, אין מה לעשות. אבל וואלה, האוויר שחודר דרך המיגון הזה הוא מעולה, וזה הופך את הזיעה לקרה כזאת נעימה, אז זה מאוד נחמד. כמו שאתם רואים, הוא לא עצם, שמתי אותו בתוך המכנס, והגומי לא יצא, שזה מעולה, אז שום דבר לא זז במקום לטוב או זה, כמו שאתם רואים, תגידו לי אתם איך המיגון גב, נראה שהוא במקום, אני מרגיש טוב במקום לפחות. לסיכום, וואלה, אני מבסוט רצח. הדאונסייד היחיד זה כמובן חוסר הגנה של צלעות בצד. יש לי את המיגון השני שלהם שנותן את זה, אבל תמיד יש טרייד אוף שבוחרים מיגון, אז כאילו לתמורת אוויר יותר טוב, תוך כדי רכיבה זרימה תעביר יותר טוב על הגוף ונוחות, זה יותר נוח מן הסתם, כי זה זז איתך ממש. אז כן, מוותרים קצת על הצלעות, נקווה לא ליפול לצלעות, טיפלו ככה, תעשו משהו. תודה שצפיתם חברים, היה לי מאוד נחמד לרכוב אחרי הרבה זמן שלא רכבתי, אני ממש לא בכושר, ואני ממש ממש נהניתי מהחליפה הזאת, אני מבסוט ש... רכישה מעולה, באמת רכישה מעולה. תודה רבה שצפיתם חברים, להתראות עד הפעם הבאה.